אומרים רבותינו, מה זה זממה שדה ותיקחהו? שלמדתי את זה אתמול בלילה, לא הייתה לי שמחה יותר גדולה בלימוד מהלילה. רק הקדוש ברוך הוא יכול להעיד על השמחה שהיה לי בלימוד בלילה, איציק. איזה שמחה גדולה. ותמיד צריך לפתח את המוח, לימוד תורה הוא מפתח את המוח. מה זה זממה? הרי אני יודע להגיד לך, כל אחד פה מאיתנו יודע, אדם שזומם משהו, זה שלילי, לא? אני זומם על זה, הוא יושב בשולחן, ונגמרו כל החטיפים, נשאר אחרון ויש חמישה, מה אומר לך? אני זומם על האחרון. אני זומם זה דבר שלילי או חיובי? שלילי. אני מכיר אנשים, הוא אומר לך, שומע? אתה רואה ציפי? אני זומם עליה. זה דבר טוב או רע? היא מחשימות, אני זומם, מה זה אני זומם? יש מילה יפה, לא? יכול להגיד, אני התאהבתי בה. אני רוצה אותה. הייתי מציע לה שידוך. הייתי מציע לה את עצמי. הייתי מאוד רוצה לקבל אותה. יש שפה יפה, נכון? מה זה זממה שדה ותיקחהו? אומרים רבותינו, אשת חיל זוממת? אשת חיל היא מלשון זוממת, מלשון שלילה. הייתי בלוס אנג'לס, ושם ישבתי עם התלמידים של הרב פינטו. והם הייתה להם שאלה באמצע שיעורים לרבנו, אשת חיל זה מזמור שרק משבח את האישה, מגדיל את האישה, מכבד את האישה, וגם גורם לה להבין מי צריכה להיות כדי להיחשב. אישה שעליה נאמר אשת חיל, מי ימצא? ואשת חיל עליה נאמר, זוממת? זוממת זה דבר שלילי. אמרתי לו, נכון, אם היה כתוב זוממת, אתה צודק. או בלשון קצת, תראה מה כתוב, זממה. מה כתוב? שדה ותיקחהו. היה צריך לכתוב, זממה שדה ותיקחיה, או ותיקחנה, או שזוממת שדה ותיקח לה. זה שלילה. אבל ברגע שאישה זוממת שדה ותיקחהו, מי זה תיקחהו? אישה אשת חיל, אישה שזוממת שדה ותיקחהו. היא לא לוקחת את מה שלא שייך לה. אשת חיל מבקשת מהקדוש ברוך הוא, אבא, אני יודעת שזה קשה להשגה. אני יודעת שהבחור הזה זה הילוי, הוא הכי טוב שיש. הוא קשה להשגה. זה אחד באמת יחיד ומיוחד. אני מוכנה אבל, זממה שדה. ותיקחהו, אבא תן לי אותו, אם הוא הכי טוב בשבילי. מאיפה אני לומד את זה? שדה איפה כתוב בתורה? שדות זרים. זאת אומרת, לא תביט בשדות זרים, לא יהיה שדה של חברך, ראוי לך משלך. מה כתוב? אל תסתכל בדשא של השכן, כי הוא נראה לך יותר ירוק. למה הוא נראה ירוק? ראיתם פעם מהמטוס, איך רואים את הדשא מלמטה? ירוק, שטיח, פרסי, אה? כשאתה נוחת למטה, מה אתה רואה? שזה לא דשא, זה עשבים, כל כמה סנטימטרים יש חור ובור ועוד בור, אבל מלמעלה זה נראה ירוק. אישה שהיא לא אשת חיל, היא זוממת שדה שלא שלה. היא תמיד מסתכלת על מה שאין לה, היא תמיד מסתכלת על מה שלא שייך לה, היא תמיד חושבת ששם, ששם ירוק. למה? כי אצלך זה מקרוב, את רואה את הבורות. כשזה רחוק, לא רואים בורות, רואים ירוק, שטיח. רק אם תתקרבי לשם, תביני שגם שם הבורות יותר עמוקים ממה שיש אצלך. לכן אומרים רבותינו, מה זו אשת חיל, מי ימצא? אחת שזממה שדה ותיקחהו. אבא, אתה תביא לי רק מה ששייך לי. אבא, אם זה שייך לי, תביא לי. אם זה לא שייך לי, אני לא רוצה. לחיות עם דבר שהוא לא שלי משורש נשמתי זה לא פשוט. לחיות עם דבר שהוא לא שלי, שהוא לא שלי, ולקחתי אותו, זממתי אותו, בניתי עליו, גנבתי אותו, גזלתי אותו, חרטתי אותו, בסוף אני אכאב ממנו. אומר הקדוש ברוך הוא, מזאת אשת חיל, זממה, שדה, ותיקחהו. אבא, אני רוצה שאתה תביא לי רק את מה ששייך לי, שאני אקח מתיקחהו, אני אקח ממך, שאתה תביא לי.